אנחנו בפרשת חיי שרה. הפרשה שלנו מתארת מאוד מאוד באריכות את התהליך של בחירת אישה ליצחק. מה אומרים לעבד לעשות, ומה הוא עושה בפועל, ומה הוא מספר שהוא עושה אחר כך לשולחה של רבקה. בסופו של כל התהליך הזה מחליטים שיצחק ורבקה הולכים להתחתן, והתורה אומרת לנו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה וילביה. זאת אומרת, יש שם איזה תהליך כזה של קודם הוא מחליט לקחת אותה, ואז מתחתנים, ואז מגיע אהבה. זה כל כך שונה ממה שאנחנו רגילים בדור שלנו. כאילו היום יש כל כך הרבה, ולפחות באופן הכי רווח, דיבור על חיבור ועל רגש ועל משיכה ועל דינמיקה. ויצחק ורבקה לא נפגשו כדי לבדוק אם יש להם כימיה, כן. החליטו את זה. כן, ופה אנחנו רואים תהליך ממש אחר, כאילו שיש פה איזו בחירה ערכית, מה התכונות שצריכות להיות לה, מה היא חושבת, איך היא תופסת את הדמות שמציעים לה להתחתן איתה, ומשם יש בחירה ולקיחה, ורק אז כאילו מגיעה אהבה. וזה מעלה לי את השאלה, אנחנו בדרך כלל משתמשים במושג אהבה בתור רגש. כאילו, יש אהבה, שנאה, כעס, גאווה, ולא זוכרת ממי שמעתי על זה שאהבה היא בעצם בחירה. כאילו, היא איזו הכרעה פנימית, לבוא ולהגיד, אותך אני רוצה לאהוב. מתוך סך השיקולים הערכיים, של ייעוד, של מה נראה לי נכון לי, לנו, אותך אני רוצה לאהוב, ויש לזה משמעויות במציאות. באמת יצחק ורבקה הם הזוג היחיד, שהם רק אחד של השני, אין עוד איזה אישה שלקחו כי אין ילדים, או משהו, כאילו, הוא שלה והיא שלו, ויש איזו מחויבות מלאה כזאת. העניין הוא שהרבה פעמים כשמדברים על מחויבות, זה בא עם אותם יועצי זוגיות של פעם, אני אגיד בהכללה, שמדברים על נישואין ועבודה, וזה חדש, וזה לא פשוט, ותדעו. אבל דווקא על יצחק ורבקה כתוב, שאבימלך רואה אותם דרך החלון, והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. והנציב מבולוגין מסביר, מה זה מצחק את רבקה אשתו? ענייני צחוק המיוחדים לאישה, ולא נפל ספק אם היא אחותו. כלומר, ברור שיש שם איזושהי אינטימיות זוגית, זה לא איזה משהו של, תשמע, החלטנו, אתה נכון לי, אני נכונה לך, אני אבשר לך ואתה תפרנס אותי ויהיה סבבה. לא, יש ביניהם קשר רגשי, ומצחק זה גם משהו כיפי, זה לא כאילו, כן, רגע של מחויבות. זה משהו מאוד מאוד חי ביניהם, והוא לא נובע מאיזה פרפרים ראשוניים, אלא באמת מאיזה החלטה. זה הקשר שלנו, ובו אנחנו משקיעים בכל מועדן. ואני חושבת שזה גם זה משהו שרואים אותו במציאות, בקליניקה, במחקרים, כאילו שאין דווקא קשר בין התהוות הקשר, במובן הזה של מי שהרגשות שלו היו מאוד חזקים בהתחלה של התאהבות, הקשר יותר החזיק מעמד, האהבה תחזיק לאורך שנים, או להפך, שמי שכזה קיבל החלטה מתוך השכל, לא תתפתח שם תשוקה, לא יהיה משיכה. כמובן אנחנו, כן, אם אנחנו מדברים רגע על הדור שלנו, אנחנו רוצים לראות ניצנים מהכל בתוך בחירה, אבל אנחנו רואים שיש כוח מאוד מאוד גדול להחלטה, לבחירה לבוא ולהגיד, אנחנו פה, אנחנו אחד של השני, ולבחירה הנוספת להגיד, אנחנו לא מוותרים על הקומה של המצחק, של האוהב. זה מאוד מאוד יקר, החלקים האלה בקשר. אבל על גבי. בדיוק, שהם באים מתוך המחויבות, מתוך הברית, מתוך המקום של כאילו, אנחנו כאן כדי לעשות המסע המשותף הזה, ושם גם נוצרת איזו אהבה שהשורשים שלה מאוד עמוקים. מאוד מזכיר לי גם באמת אמרת ברית, את הקשר של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. קודם כל יש איזו ברית, יש איזו החלטה. אנחנו עמך ואתה אלוקינו, בין אם נגיד כי הוא בחר אותנו ובין אם אנחנו בחרנו בזה, אבל גם במעמד הר סיני, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, קודם כל אנחנו מחויבים, מה שתגיד נעשה. אבל על גבי זה אנחנו רוצים לשמוע, אנחנו רוצים להתחבר, אנחנו רוצים להרגיש שזה שלנו. אני חושבת שזו הבנה מאוד מאוד עמוקה של הדברים האלה, שחייבים מחויבות, בלי מחויבות, בלי איזו אמירה כזאת שאנחנו שלך ואתה שלנו, זה לא היה מחזיק מעמד את כל הטלטלות ההיסטוריות שעם ישראל עבר, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים שהקשר עם הקדוש ברוך הוא יהיה חי, יהיה משמח, יהיה ממלא, על גבי זה שברור שהתורה מחייבת אותנו, ומתוך זה אנחנו רוצים גם לשמוח בה ולהתחבר אליה כמה שיותר.